שלום וערב טוב לכם מאצטדיון בלומפילד, ברוכים הבאים למשחק ההשלמה מהמחזור השלישי. זה היה משחק שהיה אמור להיערך בסוף ספטמבר, והנה אנחנו כבר באמצע דצמבר, ומכבי תל אביב ומכבי נתניה סוף סוף נפגשות כשהן צמודות צמודות בטבלה, לכל אחת מהן 15 נקודות אחרי 9 מחזורים. עוד שם של וייר, ביטון, יפה לגולסה, אין נבדל, גולסה יכול גם להבקיע מכאן, דני עמוס בולם את זה, ועל הריבאון ביטון בועט רע, אבל מהלך נהדר של אייל גולסה. ג'אבר עושה את העקיפה, עזרא הולך לאמצע, ובועט בשמאל, הידיים של טננבאום. עזרא, פרייטר, בורח יפה, יכול גם להבקיע, והוא עושה את זה! שער נפלא, פשוט שער נפלא של פרייטר. מכבי נתניה 1, מכבי תל אביב 0, צהלה ושמחה על הספסל הנתניאתי, פרייטר. וואו, איזה גול. אבל משחק הלחץ של מכבי תל אביב לא נראה מספיק מאורגן ומאומן, וזה בעיה. ג'אבר, כל הדרך. וואו, זה היה קרוב, יופי של פריצה של קארם ג'אבר. מלאדה, מהלך טוב, עדיין מלאדה, אברהם, זה מגיע לעזרא שיכול לכבוש, טננבאום מציל כאן את מכבי תל אביב מספיגה שנייה הערב. לא, לא בושה להעיף את הכדור אם צריך. והנה עכשיו הם פותחים את המחצית השנייה עם פנדל לדעתי, הייתה שם נגיעת יד, השופט לא ראה אותה, אבל המסכים אמורים לראות. תכף נראה מה ארז פפיר חושב. כולם מחכים לפסיקה, והוא אומר כדור עונשין מ-11 מטר מול דני עמוס, שוער טוב בפנדלים, והשוער הטוב מנצח, והריבאונד הולך מעל המסגרת. אנחנו עדיין ב-1-0 למכבי נתניה בזכות השוער המצוין שלה, דני עמוס. ראינו כמה שני בלמים מתקשים, ועכשיו יש לו גם מגנים תוקפים, הנה קדיל הולך לשם דוויצה. הנה הזדמנות, וזה כבר הולך לתוך הרשת. אלכסנדר פשיץ' משמח את דוניס. התקפה גדולה גדולה, זה היה כמובן אייל גולסה עם השער המשווה. איזה גול גדול, וגם קרדיט לקנדיל על הבישול. מכבי תל אביב רוצה מהפך, והיא יכולה להשיג אותו הרבה יותר מהר ממה שהיא חושבת, אם רק מישהו היה מגיע לכדור הזה של קנדיל. רניקובסקי מקביע את הקרן, והנה ההזדמנות, וזה הולך פנימה! דולב אזולאי, הבלם המחליף שנכנס לפני 7 דקות, מבקיע את השני של נתניה משום מקום. הגול הזה מגיע משום מקום. הוא נדחק שם לאזור דגל הקרן, מוציא אחורה לדור פרץ שהחליף את גלאזר. עכשיו דן ביטון. והנה יונתן כהן עם נגיחה שרק יונתן כהן יכול לייצר. 2-2. איזה שחקן מגוון יש למכבי תל אביב. הוא ביום רע היום. הוא עדיין האיש שלה. 2-2 בבלומפילד. בין מכבי תל אביב למכבי נתניה. בסופו של כל הערב הזה אומרים, חלוקת נקודות צודקת.